אינטריג היא חברה שעוסקת בשוק ה-consumers market, ובעצם עושה אדפטציה של המוצרים שלה כלפי הלקוחות. המצב הביא שיש לנו המון המון ורסיות של אותו מוצר פר לקוחות, ובעצם נוצר לנו המון המון מידע שהיינו צריכים לנהל. לפני שהיה לנו את מערכת ה-EC, היה לנו בעצם באנטריג מערכת של, עבדנו הכל על סרבר, והתקשורת עם ה-PLM הייתה תקשורת ידנית. טעות בתקשורת בין המערכות יכלה להביא לטעות בקווי הייצור, ולטעות כזה יש משמעות כלכלית קשה מאוד. קו ייצור מייצר המון יחידות ביום, וזה בעצם יכל לגרום להפסדים לחברה. וחיפשנו בעצם מערכת שתאפשר לנו להתחבר בין השרטוטים המכניים והעבודה שאנחנו עושים לבין מערכת ה-PLM שמחוברת בסוף למערכת ה-ERP שיוצאת החוצה להזמנות. בעיקרון מה שעושה המערכת היום, אותה מערכת Engineering Collaboration שהתקנו באנטריג, בעצם יצרנו וולט אחד אחיד שעובד בין מהנדסי המכניקה בחברה שבעצם עושים את האדפטציות למוצרים, לבין מערכת ה-HLPLM, ובעצם אותו ECO שרץ במערכת שלנו בסוף עושה פאבליש במערכת ה-HLPLM, ועל ידי זה בעצם יש לנו עכשיו תקשורת אוטומטית, ואותו חשש לטעויות בעצם הלך וקטן. אותו שיתוף שקורה באופן אוטומטי בעצם מאפשר לנו לנהל את המידע משלב הפיתוח ועד לשלב בעצם שלב ה-Operations והיציאה להזמנות בצורה אוטומטית ומסודרת, שבעצם אנחנו שולטים בה היום על ידי ECO שרץ בכל הרבדים באותה מערכת.